הסרטון מוקדש לזכות החיילת בצבאות השם חיימושקה בלקר ולזכות החיילת בצבאות השם קייט קיילה קאופמן לרגל יום הולדתה. היום נשאל אתכם כיצד חסיד הוא פנסאי. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. בית ניסן הוא יום ההסתלקות של הרבי הרשב נשמתו עדן. פעם, כאשר הרבי הרשב היה בגרמניה, הגיעה חבורת חסידים לשעות עמו במהלך השבת. במהלך סעודת היום, פנה חסיד לרבי הרשב ושאל: הרבי הרשב ענה: אתם זרה בנשמסים גנצת, אז החוסיד דושה למתנשתי. אהה, חסיד הוא פנסאי. אבל מהו ילדים יקרים פנסאי? בואו נשמע את הרבי מסביר. גוון האמן שווה גוון הדרוב דושה גוון זייניניין, אז הפלקט הרונגי מתעלן נשתקן, ועשפנים מסגוון אונגיצון נפייר, לפני שהיו מנורות רחוב חשמליים, כשהשמש הייתה שוקעת, כל העיר הייתה חשוכה. חושך עלתה גמורה, שהוארה רק מאור הכוכבים שנצנצו בשמיים. איך יכלו אנשים להסתובב ברחוב בחושך? איך הם ידעו לאן ללכת? האם זה היה בטוח להסתובב ברחוב? התשובה לכך היא מנורות רחוב, פנסים. בכל רחבי העיר עוצבו נרות גדולים על עמודים גבוהים, מלאים בשמן הדרוש כדי להאיר באור מאיר וחזק. כך יכלו המנורות להפיץ אור ולהאיר את העיר שהייתה שרויה בעלתה. ילדים יכלו לרוץ, אמהות יכלו להזדרז בדרכן, וגברים יכלו להגיע הביתה בשלום. בזכות הנרות המאירים. אבל רגע, האם מנורה חשוכה שמלאה בשמן אך אינה מאירה עוזרת למישהו? לא. החלק החשוב ביותר, האור, חסר. לשם כך, היו הפנסאים מסתובבים בעיר עם מקלות בוערים. כאשר הם נגעו עם האש בנרות, האור דלק ובער במלוא הדרו לכולם. המול גוון דה סיידר אספלט זיין אונגגרי קלומפן עודר ליכט אין פרשידן עצר אין שטוט ונצופנחסו יגוון האיש הממון הזה. וכפי שהרבי הרשב הסביר, זהו חסיד. כיצד זה חסיד? בואו נחשוב. מסביבנו יש מנורות פנסים, מלאים בכל מה שצריך כדי להאיר את סביבתם באור יקרות. הפנסים הללו הם הנשמות של כל ילד וילדה. אבל בחלק מהפנסים חסר הדבר העיקרי הדרוש כדי להאיר, אש. לשם כך הם זקוקים לפנסאי, הם צריכים שמישהו יאיר אותם, יעורר אותם. ברגע שהם ידלקו, הם ידלקו וישפיעו על סביבתם. אל תשכחו, זה לא הופך את הפנסאי למישהו מיוחד. הנשמות קדושות מצד עצמן. הפנסאי רק עוזר להן לגלות את האש שלהן, את הלהבה היפה שהייתה חבויה בהן. איזו נשמה יפה יכולים אתם להדליק? Und an dem, dem Menschen hat ihn gerufen, Lantern steht. השאלה שלנו היום היא, כיצד חסיד הוא פנסאי?
הזוכה בווידאו מספר 256 היא החיילת בצבאות השם שמחה ליבי מיידנצ'יק מכפר חב"ד. מזל טוב ויום הולדת שמח לחיילים וחיילות בצבאות השם. קייט קיילה קאופמן מכפר חב"ד, מנחם מנדל בניסטי מחולון, מנחם מנדל ספייטר ממגדל העמק, חיימושקה בלקר מיבנה. שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.